קמנו והקמנו את כוח המגן של העם היהודי. לזכור כדי להזכיר לעצמנו את גודל האחריות המוטלת על כתפינו להמשך קיומו של העם היהודי. את גודל האחריות לקיים מדינה יהודית ריבונית ועצמאית וצבא חזק, כדי להבטיח שלעולם לא יהיה עוד. מתוך תחושת אחריות עמוקה זו להמשך קיומנו כעם, להמשך קיומה של מורשתנו, נמשיך להיאבק עד שנממש את שירותיו השיריות של חיים גורי. לגטו השרוף הקמנו בו גלעד, גלעד חיים אשר לנצח לא איתנו. נזכור ולא נשכח.